פרופ. יואו, עוד שנייה מגיע, עוד מעט, אתה רואה? לא, אלו תמיד היו כאן. הוא מגהק. פרופ. קחו לך את הפנים. לא רואים את הפנים שלו. לא צריך לראות את הפנים שלו. אבל אתה עושה על פלאש. אני צוחקת. הנה הם. צריך. רואה? ככה עושים כשהוא מפהק. אוקיי? פרופ. הוא מתחיל לפקוע. ישרי אותו. אני חושבת שצריך להמשיך לעשות ככה. מה זה? איפה הוא? מה? אוי. מתחלפים לו צבעים כל כך מהר, זאת אומרת שהוא מתחיל לפקוע. גם איפה זה? אומייגאד, הוא מתחיל לפקוע. הנה מתחיל. אפשר לראות אותו דרך זה. יואו! מגניב כל כך. מתחלפים לו צבעים. לא, הוא הולך לישון, תפסיקי לסובב. גם תוך כדי שהוא ישן הוא יכול לפקוע ככה. הוא ישן? כן, הוא ישן. אפשר לראות את הדרך הראשית. אפשר לראות את הדרך החורים הקטנטים. יואו, איזה קול. אתה אני יודע, אני מנסה לחפש איך הוא נראה. וואו, כזה מרתק. הנה, הוא מתחיל שוב לפקוע. הוא התעורר. הוא מחליף צבעים מהר. זה אומר שהוא מת. It's a mommy! Oh my god! הוא מתחיל לפקוע. כאן. אני יודעת, תפסיקי לגעת, הוא בסוף. עוד פעם מתחיל להתחלף לו מהר. מה קרה? הוא מתחיל לפקוע. סורי. כשהוא מחליף צבעים מהר זה אומר גאד, אומייגאד! את מצליחה לראות אותו? כן, אומייגאד! יואו! זה הצהוב או הוורוד? זה הכחול! זה עם המקור הכחול? לא, אני לא מצליחה, אבל אני בטוחה שזה יהיה קול. לא אכפת לי איך הוא זה. הוא מחליף צבעים כל כך מהר, זה אומר שהוא מתחיל לפקוע. תזהרי, הוא יכול לתקוע אותך כל שנייה. הנה, עכשיו הוא מתחיל לצבוע. הוא הולך לישון או... כן, הוא הולך לישון. בואי נראה את הסיפור שם. בטח. הוא ישן, אבל תזהרי על האזור הזה. בואי נעשה לו ככה. לא, הוא לא צריך. איזה אזור להיזהר? על איזה אזור להיזהר? על הקווים האלו איפה שהוא דוקר בדרך כלל. נו. איפה הרגע שלו? אין לי מושג. הנה הוא מתחיל לפקוע. כשאני מרימה אותו הוא מתחיל לפקוע. לא, תמיד עושה את זה. לא, הוא מתחיל לפקוע, תפסיקי. אבל אפשר לעשות לו. אוי. תזהרי, נו, הוא אמור לפקוע תוך שנייה. מעניין איך הוא נראה. הוא
וואי, כל כך מעניין אותי איך הוא נראה. אומייגאד, הוא בוקע בכל שנייה. תיזהרי, אני אומרת לך. אני יודעת. את לא רוצה שהוא ידקור אותך. כשאני מרימה אותו, הוא מתחיל לפגוע. לא, זה לא ככה. מתי שהוא רוצה הוא מתחיל לפגוע. הוא ישן. אם הוא לא עושה כלום זה משהו. וואי, כל כך מעניין אותי. אומייגאד, איך הוא נראה? יואו. לא, אסור, זה הפתעה. לא להציג. מותר להציג. יואו. מה? זה כלי. נכון. עובר כל שנייה. נו קדימה, תפתח חמודי. תפתח. לא, תעזבי. הוא מתחיל. וואי, המקור שלו כחול. איפה? איפה את רואה? זאת אומרת שהוא נראה ככה. איפה הוא? את לא ראית? נכון. לא, זה לא. לא. אני לא בטוחה שאני. אני בטוחה שאני לא. ני. אומייגאד, זה כל כך משגע, לא יודעת. אם זה יהיה כחול, אם זה יהיה סגול, לא יודעת. אני אוהבת את כולם, גם את זאת וגם את זאת. כי הם לא אכפת לנו כבר מה זהו. אכפת לנו החמודות שלו. הוא כזה חמוד. יואו. מה? זה כבר ככה. מה, לא שמתי לב? לא. אבל יש אנשים שעוזרים לו לבקוע. בשביל שלא ייקח להם חצי שעה. רוצה גם? מה לעשות? להתחיל לעזור לו. זה מותר? בטח. בואי. נו, בוא נראה. איזה זה זה? זה. לא יודעת. ניתית לראות. זה. ידעתי. אבל לא אכפת לי. איזה יפה. אומייגאד, עזרנו לו לפקוע. אומייגאד. הנה מקור הכחול שלי. אמרתי לך שזהו. בינתיים ניתן לו לבד. הוא קם. איך תדעת? נריץ אותו כמה? אוי! הוא בוקע. הוא ישן עכשיו. אנחנו צריכים את היוטיוב. יואו, זה מאמי. טוטו. תקום. הנה, עכשיו הוא מתחיל לבקוע. הוא הולך לישון, הוא הולך לישון. הוא יכול תוך שנייה לעשות את זה. לראות את העיניים שלו דרך. אומייגאד, זה כזה חמודי. כל הזמן שאני מבינה אותה.
בטוחה שזה טוב לקלף. זה ממש. אין להם בעיה עם זה שאני נכנסת את זה. וואי, הוא הולך לישון כל שנייה. הוא רואה כמו לתת... הנה האש שלו. נכון, זה מה שמעניין את האור. עכשיו בואי נעזוב אותו שנייה. טוב, ספי לך שנעלה כאן. בואי נעזוב שנייה לקלף. לא, אני... סוף. שלום. אני חושבת שזה מפריע לי לקרוא לבד. זה לא מפריע. לי זה כולם עושים את זה. הנה, רואה? ככה הוא עושה את זה. נכון זה חמוד איך שעושה את זה? איזה חמוד. טוב, אני אתקרב. תזהרי, עוד שנייה עובר לי פה. תקרבי. אומייגאד. אני לא אוכל לעלות את זה ליוטיוב, זה ארוך מדי. נראה לי הוא עומד ללכת לישון. אומייגאד. לא, תפסיק להזיז אותו, הוא עושה לישון. תעזבי אותו בזה. עוד שנייה נוכל לקלף אותו לגמרי. הולך קצר כזה חמוד.